אוקיי, ערב טוב, מתחילים, זה כבר, ערב טוב, אוקיי, אנחנו קודם נדבר קצת על הלכות של פסח, ואחר כך יש שאלות מה שרוצים לשאול. הלכות פסח זה הרבה הלכות בשולחן ערוך. והלכות בשולחן ערוך נחלקים לכמה וכמה דברים. קודם אנחנו מדברים, מתחילים מחודש ניסן, שיש עניין של לתת מאות חיטים לעזור לאנשים שיהיה לכל, כי כל אחד ואחד צריך ארבע כוסות וצריך מצות. שלוש מצות וארבע כוסות. אז פעם היו מחלקים חיטים, כי כל אחד ואחד היה אופה את המצה בבית שלו. אוקיי, בסדר, מתחיל ממאות חיטים, הולך, ההלכות הראשונות מדברים על בדיקת וביור חמץ. אחר כך בהמשך נכנסים בהרבה שאלות של ביטול חמץ או ביטול ברוב חמץ לתערובות חמץ, וגם הרבה הלכות של להכשיר את הכלים. ואחר כך יש סוגיה מאוד בפני עצמה על המצה, שיש הרבה הרבה הלכות על המצה. איך לעשות המצה, איך המים שלנו וההידורים במצה, מה להיות זהירים מזה, שזה בזה, זה גם כן דבר מאוד ארוך. ואחר כך יש לנו את ההלכות של הסדר. הלכות של הסדר שיש בזה גם כן הרבה הרבה הלכות. אז בסדר, אנחנו איך לעשות מצה זה מסתבר לא כל כך נוגע. פעם זה היה נוגע מאוד, כי פעם כל אחד ואחד עשה את המצה, אפילו פעם, אני מדבר פעם לא כל כך הרבה שנים מקודם, אבל כל אחד ואחד היה עושה את המצות שלו בבית שלו, ולכן היה יכול להיות מצות רכות, כי מצות רכות צריך להיות ככה שיכולים לעשות כמו קיינס הילל שהיה קורך פסח מצו מרור, היה מצות רכות אז, והיו יכולים לעשות את זה בגלל אם זה טרי זה בסדר, אבל מצות רכות לא מחזיק מעמד בגלל שיש הרבה מים בפנים וזה נעשה מאוד קשה. אז להיום, אלה שעושים את המצות רכות, מה שהם באמת עושים, עושים מצות רכות לפני פסח, ושמים את זה בתוך, עוטפים את זה בפלסטיק, שמים את זה בפריזר, במקפיא, בכדי למכור את זה אחר כך. אבל האמת הוא שהתחילו לעשות המצות שאנחנו מכירים, היה בעיקרון בזמן הבעל שם טוב, שאז התחילו לא כל אחד ואחד לעשות מצות לעצמו, היה מתחילים לעשות מאפיות מצות. ואז האמת הוא שעבר כמה שלבים. העיקר הבעיה שהמצות שהיו עושים, היו צריכים לעשות את זה יבשות, בלי מים, בכדי שיכול להחזיק מעמד. אז היו עושים את זה יבשות, אבל אז התחילו לעשות את זה במהירות מאוד גבוה או משהו כזה, ולא היה, איך אומרים, לא היה נשגן, איזגן, לא היה מספיק גיקנט, איך אומרים בעברית, נו? גיקנט אימצס, לעשות ככה, נו? לא לשו, חזק מאוד. והיה קורה הרבה פעמים שבתוך בתוך מה שהיה להם היה כמו חלונות או כמו של של קמח שלא נלש טוב בתוך המצה.
ובגלל הסיבה הזאת התחילו להחמיר על העניין של שרויה, כי היה כמו פאקט, נו, כמו כיסים של קמח בתוך המצה, ואם אתה מפרר את זה, ואם אתה מכניס את זה לתוך המים, אז הקמח הזה מתחיל לעשות, נהיה חמץ. ובשביל זה, אז התחילו לעשות הגזירה על שרויה. זה האמת הוא שהגזירה על שרויה, זה גזירה שהתחילו בעיקר בזמן הבעל שם טוב, תלמידי המגיד. לכן להיום, אם אתה תלך למקומות של החרדים, תראה שהליטאים לא שומרים שרויה, והחסידים כן שומרים שרויה. זה דבר מאוד מעניין. כן, בכדי לראות את ההבדל מי זה ליטאי, מי זה חסידי, זה או הלבוש או מי שאוכל שרויה, ככה, אבל אין באמת, ככה, זה אחד מהמנהגים שזה נמשך דווקא לחסידים. עכשיו, יש המנהגים שנשאר דווקא, שאיז בחב"ד למשל, אנחנו מאוד מקפידים על שרויה, גם באופן מאוד, מאוד חזק. אבל יש מקומות עד כדי כך שאצלנו שרויה, הגם שהיום שלשים את המצות הרבה יותר טוב, אז באמת אין כל כך הרבה חשש. אם אנחנו מדברים על החשש, החשש לאו דווקא שיש, אבל עם כל זה אנחנו מהדרין מאוד חזק בנגיע לשרויה, עד כדי כך שהרבי כותב שלתת אוכל לילד, אם זה אומר שכדאי לתת לו קטניות ממי לתת לו מצה שרויה, שזה באמת הלכה מאוד מעניינת, כי בכל העולם הם היו אומרים לך, קטניות זה גזירה שיש כל הזמן, מצה שרויה זה גזירה שהתחילה בזמן, לפני 200 שנה או משהו כזה. אז לכל העולם היו יותר מהר נותנים מצה שרויה ולא קטניות. אבל אצלנו אנחנו מחזיקים את האיסור של מצה שרויה, יותר, שזה שוקל יותר מהבעיה של קטניות, שזה דבר מאוד מעניין, שזה אצלנו בחב"ד ככה, אבל בכל העולם זה לא ככה. אז ככה יש המכתב של הרבי בנגיע לאוכל לילדים, אז יש כמה פרטים שהרבי מדבר לילדים שלא לתת מצה מכונה, ולא לוותר על העניין של מצה שרויה. יותר כדאי לנו לתת להם קטניות, שזה גזירה מזמן הרבה יותר מוקדם, מזמן הגאונים התחילו את הגזירה של קטניות. ובכדי שלא, זה דבר מאוד מעניין, דבר מאוד מעניין. אוקיי, אז לפייל, סליחה, בקיצור זה ככה, אנחנו בחב"ד מחמירים שלא לתת לילד לא מצה שרויה, ובמקום זה אנחנו נותנים לו קטניות. ועוד דבר הרבי כותב, שלא לתת גם לילד מצות מרובעות. כן, זה בנגיע למעשה. כי אמרת, ככה אנחנו מחמירים בנגיע למצות, גם כמצות מרובעות. אגם, שאם מישהו נכנס לתוך ההלכה, אז יש לך מצות מרובעות, שיכול להיות שזה 100% טוב, אבל הרבי מדבר בנגיע למצות, והוא טוען שהמצות צריך להיות, זה מאכל דהימנוס, זה מאכל של אמונה, ולכן דווקא להשאיר את זה כמו שהעגולות, כמו שהיה אצל אברום אבינו, כן? שהוא עשה את העוגות מצות. אצל, כשיצאו ממצרים, היה עוגות, זה עגולות.
זה הלכה אחד. השאלה ככה, מה אתם באמת רוצים לשמוע? את המנהג החבד בעיקר, או מהלכות... מנהגי חבד, היום זה באמת בית ניסן, שזה קשור עם היורצת של הרב רשב, וההחמרות של פסח, אנחנו קיבלנו את זה בעיקר מהרב רשב. הרב רשב היה מחמיר מאוד בהרבה דברים, ואת כל ההחמרות של פסח, כי ככה, מה שקורה בבית של הרבי, הציבור באמת לא יודע. אבל הרבי רשב פתח ישיבה תוים חתמימים, והרבנית רבקה, שזה היה האמא של הרבי רשב, היא הייתה מאוד קשורה עם הבחורים, עם האוכל שלהם וכל הדברים האלה, זה היה ככה. והיא הייתה גם מתוועדת איתם, תדעו לכם שזה כן. כל הסיפורים, כמעט כל הסיפורים שיש לנו, כל הזיכרונות וכל הדברים שיש לנו, זה מגיע מהרבי צנריפקה. היא הייתה מאוד מיוחדת בין כל הרבניות, היא הייתה באמת מאוד חזקה. אז היא עשתה את הפסח ביחד עם כולם, עם הבחורים, אז מהבחורים למדו ממנה בדיוק את כל ההחמרות, מה שכן להחמיר, מה שלא להחמיר. זה החמרות של פסח, אוקיי, יש עוד דברים, יש דבר אחד שהחמרה הזה זה לאו דווקא קשור עם חבד או לא חבד. אחד מהחמרות שאנחנו מכירים זה בנגע לקילופים, שבפסח אנחנו מקלפים כל הפירות והירקות עם קילופים. המקור לזה הוא ככה, בשולחן ערוך כתוב שכל דבר שמגיע למגע של חמץ, יש חשש שהגיע למגע של חמץ, ממילים אחרות מישהו נגע בזה, כן? מישהו הוא בזמן הקטיף, מישהו לקח אותה. ובמילא, ואנחנו לא יודעים מה קורה עם הידיים של העובדים האלה, אז אנחנו צריכים מאוד לרחוץ אותם. זה מה שכתוב בשולחן ערוך, מובא את זה ככה. פירות, אוקיי, אנחנו לא, כן. כל הפירות והירקות שקולפים, אז אנחנו החמרנו, האמת הוא שהיה מספיק מצד ההלכה לרחוץ אותם טוב. אבל בגלל שיש לנו בעיה, אחד רוחץ לא כל כך טוב, השני רוחץ יותר טוב, וכל מיני דברים, תשלח ילד אחד, תגיד, לא בסדר, ילד השני זה כן בסדר. אז מילא עשו הרבה לא פלוג, עשו שיעשו דבר יותר קיצוני, לקלוף, אז כשאתה קולף, אתה בטוח שזה נקלף או לא, וזה בסדר. האמת הוא שההחמרה של קליפה לקלוף היום זה מתפשט בכל העולם חוץ מחבד גם כן. היום בגלל שיש לנו בעיות אחרות, כל הפירות שיש לנו, התפוחים שיש לנו, כולם עוברים, כמעט כולם עוברים, יש איזשהו... שמכניסים הפירות בתוך דונג או משהו כזה, שיש בזה הגלנץ. הגלנץ של הפרי זה... הברק הזה זה לא טבעי. זה דבר שעושה... או שזה ספרי שעושים, או שזה... בדרך כלל, או שזה דונג או משהו כזה. והמקור של הדונג הזה, is בסדר, פה בארץ, זה הכל מגיע מקטניות. וחוץ לארץ, אני לא יודע, אבל גם באמריקה, רובם ככולם הם קטניות. אז במילא, בשביל זה, יש מקום שצריכים לקלוף את זה, אפילו מישהו לא חבדניק. ולא בגלל הרבי רשב וכל הדברים האלה, הוא קולף אותם בגלל שעל הקליפה, יש הברק הזה, שזה מגיע ממשהו שאתה לא רוצה לאכול, מקטניות או משהו כזה.
אז לכן יש עניין מאוד גדול וחשוב לקלוף כל הפירות. לא, לא, לא. כשאתה אוכל, לא, לא, בפסח עצמו לקלוף. האם למשל, יש בעיקרון מהחמרות שיש לנו, יש לנו סכין מיוחד בשביל לקלוף, הקולפן או משהו כזה. הגם שיש חלק השני של... ככה. לא... אנחנו, יש לנו מעלה בחב"ד, שההחמרות שיש לנו זה לא, אם יש עוד דייה ועוד דייה, אנחנו לא מחפשים החמרות. אנחנו רק מה שגילה לנו אביסינו, רביסינו, שגילה דבריו על ידי עבודה ונביאים, זהו, אנחנו לא, לא, לא לוקחים עוד החמרה בגלל שיש עוד דייה. אם אצל הרבי, אצל חב"ד, לא נהגו על זה, לא חששו בזה, מספיק לנו ולא צריכים, אנחנו לא חוששים. אנחנו עוד נדבר, יש החמרות כאלה שבאמת אנחנו, הגם שבכל העולם כן עושים את זה ויש מקום לזה. אוקיי, אז בנגיעה לקלוף זה מדברים רק על פסח, לא מדברים על ערב פסח. ערב פסח לא צריכים לקלוף. עוד מעט אני אסביר לכם את כל הרעיון מאחור הזה. מערב פסח האמת הוא שלא צריכים לקלוף. הוריה, כל היין, שעושים יין, ערב פסח, לפני פסח, אף אחד לא קולף את הענבים, אז מה קרה? אז העניין הוא ככה, האמת הוא, ואוקיי, יש עוד רבנים שמתירים אפילו חסה, שאתה לא יכול לקלוף אותו, רק להורי, כי כל החשש, הטעם של הקליפה היה בגלל שהיה נגיע ביד, אז אני אגיע ביד בזמן הבציר או בזמן הקציר, הרבי סביב מרוף טיסון, זה רק בעלים החיצוניים. אז אם אתה קולף כביוך ומריד את העלים החיצוניים, אז יש הרבה רבנים שפוסקים שזה כמו אותו דבר כמו שקלפת. כל אחד ואחד ימשיך עם המנהג שלו, אבל זה בעיקרון ככה. על מה אתה מדבר? על כל התולעים, התולעים זה סיפור, יש תולעים גם בשדרה, לא כל כך הרבה, אבל בסדר, זה השטח שלך פחות. אנחנו משתמשים, מנסים להשתמש בחסלת, גם בסדר, אבל לא. לא. היום הרעל יש גם פה וגם שם, זה לא נכון. היו מקומות שהיו עושים הרבה, ויש עכשיו עושים פחות, עושים יותר והרבה, איך אומרים? החממות עושים רשת על החממות, עושים שתי רשתות, שלוש רשתות במקום, זה לא נכון. בסדר, טוב מאוד. בסדר, זה טוב מאוד. בזמן שאת אוכלת, לא בזמן שזה עוד בתוך המקרר, לא אכפת לי שיהיה עם הקליפה, בזמן שאת אוכלת, קופי. כן. בעיקרון, זה גם בסדר. אבל מחמירים. כן, זה ההחמרה. המקור, לא, לא. המקור זה ההחמרה, לא, בשולחן ערוך לא כתוב על זה. כתוב ששוטפים ומגרדים כל דבר שנגעו בו את הכיסאות וכל הדברים שהיה בהם שם החמץ. אבל לא יותר מזה, בגלל שבמקום לרחוץ, שאתה רוחץ טוב, הבת הזה רוחץ לא כל כך טוב, השלישי כמעט לא רוחץ, ופתאום תתחיל, אז אנחנו אומרים, אנחנו אומרים לא פלוג, יש הרבה לא פלוג בהלכות פסח. ואנחנו אומרים לכולם לקלוף. אבל מה, אם אתה קולה, אם אתה עושה את זה לפני הפסח, לפני הפסח לא חייבים לקלוף. אם אתה עושה מזה איזשהו משקה, או איזשהו משחה, או משהו כזה, איזשהו נוזל.
כי פה אני אסביר לכם עוד נקודה, וגם כן, איך, אה? כן. לפני פסח ריבה לא צריכים לקלוף את הפירות. יש באמת עוד החמרה בנגיע לסוכר, מי שאוכל סוכר בפסח, שמבשלים את הסוכר, כן, ואחר כך מעבירים את זה, באמת זה סתם החמרה, מבשלים את הסוכר לפני החג, מעבירים את זה דרך סיפטנו, דרך מסננים את זה וזהו. הרעיון פה זה עוד דבר מאוד בהלכה, מאוד חשוב בהלכה. יש הלכה כזאת, שלפני פסח יש העניין של ביטול בשישים. בפסח עצמו אנחנו אומרים חמץ אסור במשהו. משהו. בכדי לבטל משהו בשישים, אז נכון, לפני הפסח, אם למשל יש בתוך הגרגירים של הסוכר, יש שם גרגיר אחד של חמץ, וכל אחד עומד בפני עצמו. נכון שלגבי הרבה הלכות אתה תגיד שם גם כן שזה בטל בשישים. אבל עם כל זה, זה קוראים לזה יבש ביבש. דבר יבש ביבש, אז אם זה מתבשל, אם בפסח, באמצע פסח אתה תבשל את זה, אז אתה פתאום מבשל את הגרגיר הזה שעמד ליד הגרגיר של סוכר, הגרגיר של חמץ, אתה מבשל אותו, אז מה קורה? חזר ונער, והוא משהו. אז לכן הוא לא בטל. אבל אם אתה עושה אותו לח בלח, אתה עושה, מבשל אותו קודם, במילא מה שקורה, לח בלח זה מבטל את הכל. אנחנו אומרים שהטעם שלו נכנס, הטעם של אחרים נכנסו בו, במילא זה מבטל אותו. זה מבטל את הטעם, הטעם שלו נחלש, בגלל שיש 60 נגדו, במילא הוא מתבטל. אז יש החמרה לבטל את החשש אם יש גרגיר אחד של חמץ בתוך הסוכר. אז אנחנו, לכן אנחנו ממיסים את הסוכר, וזה מה שמסננים, זה כבר עוד הפעם החמרה. לא צריכים באמת לסנן את זה בעיקרון, אם כבר המסת את הסוכר, זה נעשה כבר לח ולח, ובמילא אם היה שם גרגיר אחד של חמץ, זה התבטל, שמגיע פסח, אז כבר אין לו כוח לעשות, לקרוא לו משהו, הוא לא משהו, אפילו כלום, הוא מתבטל. אז בשביל זה הרעיון שאנחנו... אז אותו דבר, אם אתה מבשל פרי שהיה במג היד, היה שם חמץ. בואי נגיד שמישהו נגע, כשהוא כתף את הפרי, הוא היה בידיים של החמץ, הוא היה באמצע לאכול את הפיטה שלו, כן? אבל ברגע שבישלת אותו, ביטלת את המשהו שיש על זה. ובמילא לכן, כל מה שאתה עושה לפני פסח, לא צריכים לקלוף. כן? מה חוזר ונאור? איסור, אבל זה... חוזר ונאור זה ביובש ביובש, לא בלח בלח. לך בלך אין לו מה שיחזור ונאור, כי הוא לא מציאות. חוזר ונאור, אנחנו אומרים גם כן, חוזר ונאור בנגיע, אנחנו אומרים תסנתם לפגם גם כן, תסנתם לפגם, הרמו מחמיר על זה וביסוסף מכיר, אפילו כי אנחנו קוראים, כי אז יוצא את הטעם, הטעם החמץ. אבל בנגיע ל... לבטל שהוא לא נמצא בכלל, שאין בזה חזר ונער, אין לו מספיק כוח בכלל להיות חזר ונער, זה משהו אנחנו ככה
ככה גם, גם בשבילנו ביובש, בלח בלח. לח בלח בפסח לא. כן. על קמח גם כן אנחנו קוראים לזה כמו לח, שזה בטל בשישים, אבל בסדר, אבל עם כל זה, זה לא, זה חויזר ונער. במקרים האלה אנחנו אומרים חויזר ונער. כן, אבל שם מדברים על קמח כשר עם חויזר, עם עוד. אוקיי, אז לכן, אחד מההידורים, גם זה דבר, הידור, לנסות לבשל כל מה שיכולים לפני הפסח, ולא להתחיל, ולא לבשל בפסח עצמו. גם כן מצד ההידור הזה שיש. ו... אוקיי, זה עוד דבר מאוד מעניין, שיש עניין לבשל לפני הפסח, בכדי שאם יש לבטל את ה... ואחר כך להוריד הסיר? ואחר כך להוריד הקליפה? אוקיי, אותו דבר כמו שאתה מדבר על לבשל תפוחי אדמה, יש לבשל גם כן ביצים. אז האמת הוא שבגלל העניין הזה יש כלים מיוחדים, יש כאלה שמחמירים שיש להם כלים מיוחדים בשביל הביצים. במנהגי חב"ד שיהיה להם כלים מיוחדים בשביל הביצים. אז אם יהיה לך כלים מיוחד בשביל לעשות את התפוח האדמה, אין בזה שום בעיה. יש כאלה שקולפים עגבניות וכל מיני דברים כאלה דווקא במים רותחים קודם, בסיר מיוחד. אם זה סיר מיוחד זה אותו דבר כמו הביצים. עוד דבר מאוד מעניין, בנגיע לביצים, איזה רבנית רבקה, באמת אמר שהמנהג שלנו שלא לשטוף את הביצים. אם זה אותו דבר להיום, או זה סיפור אחר, אוקיי? בנגיע לשטוף את הביצים. היום יש לנו בעיות עם הביצים. לא יש לנו בעיות עם הביצים, יש לנו בעיות עם המגשים. משתמשים אותם מגשים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לכל הפוכס כך זה היה לפני שנים, כן? ואז היה לך... בתוך המגש הזה של הביצים, היה יכול להיות חמץ שלפני שלוש חדשים, ארבע חדשים. מי היה נזהר בזה? וזה אתה מביא בתוך הבית שלך, ואתה יש לך את הביצים על זה. אבל, אוקיי, לשטוף את הביצים... אוקיי, היה הרבה ששטפו את הביצים, הילדים, אתה... או לכל הפחות שהתבניות יהיו חדשות, נכון. לא, יש בחותמת, כל השנים יש ארבע כוכבים, שזה סימן שזה קשר לפסח. על הביצה עצמה. אני לא יודע, מבקשים, אלה שמביאים את זה בשביל החרדים יודעים שצריכים שזה יהיה חדשים ולא יהיה ישנים. מה? אוקיי, להיום ככה, אני אגיד לך מה שקורה היום במציאות. המציאות הוא שככה לכל הפוחס אומרים, מבקשים שהאוכל של התנגולים לפני 30 יום לפני החג כבר מתחילים להאכיל אותם תירס, קטניס, נכון, שיקשר לפסח. פיד שזה בפרש קשר לפסח. אז הביצים האלה שאנחנו מקבלים לפני פסח זה לא כל כך, זה כבר מי, אין לך בעיה שה... תרנגול, שיהיה שם דבוק חמץ או משהו כזה. אבל אני לא, אבל... התערובת במשך השנה יכול להיות תערב, כן. לא תערב, חמץ, כן. לפני החגים עושים שיהיה תערובת קשה.
אוקיי, בואי, one thing at a time. בואי נדבר על הסוגיה שאנחנו מדברים. זה עוד דבר מאוד חשוב. אחד מההידורים, אני זורק לך את ההידורים, אחד מההידורים הוא לקנות הכל לפני החג. שלא תקנה בתוך החג. זה הידור, אם שייך לעשות את זה, טוב. אבל כי כשאתה קונה, אתה קונה קופסה. מביאים לך בתוך הקופסה, חבייסט כל הדברים, מה שמביאים לך. וחוץ מזה שמביאים לך כל פעם ז'וקים, הבית שלך נקי, אבל מביאים, פתאום יש לך עוד פעם מהמקולת, הגיע לך כל ה... אבל יכול להיות שיש בעיה במה שאתה מביא הביתה. על הקרטון עצמו ועל ה... כן. אז לכן, ועל הקרטון עצמו, ממילא הקרטון שהיה לפני פסח בבית שלך, אז אתה כבר זכית בזה, ואתה עשית ביטול חמץ, ביטלת את החמץ, אז אם יש בתוך הקרטון שם משהו כזה, חתיכת משהו חמץ, אז לא כאן, ביטלת את זה. אבל עכשיו כן, אבל עכשיו שאתה קונה, אתה קונה, אתה לא יודע מה אתה קונה. אתה יכול לקנות גם את החמץ. ואתה כבר לא יכול לבטל. כן. בכל מקום, תנובה, כן, בתנובה. יש ארבע כוכבים על התאריך, ליד התאריך או משהו כזה. אוקיי. זה אחד מהדברים שמאוד, מי שכן קונה באמצע הפסח, הוא צריך להגיד או לחשוב שאני, אם יש עוד דברים שמגיע, אני לא קונה רק את הפרי. יש אותו הלכה, דבר מאוד מעניין. בשולחן אורך מדבר, אם יש לבן אדם תרופות שהם לא קשרים לפסח, שיש במחשש חמץ, שיש אפילו, והוא חייב לקחת את זה. בשביל הילד או משהו כזה, הילד פיקוח נפש, שיש לו, איך אומרים, יש לו דלקת, והדלקת נקרא פיקוח נפש, חייבים לתת לילד. כי האמת הוא שבתוך התרופות, התרופות הכי בעייתיות, הוא לא מה שאתה בולע, כי זה לא נקרא דרך אכילתו, ואתה לא נהנה, כן, כן. העיקר הבעיה הוא בשתייה, בסירופים. הסירופים... כן. והסירופ, יכול להיות שיהיה בזה חמץ, ואם זה מצב כזה שאתה חייב את זה, אין ברירה, אין משהו אחר, אז אומרים לך, ואתה חייב לקנות את זה, אז לכתחילה אנחנו אומרים לך גם כן אותו דבר, תקנה את זה לפני החג, לפני פסח, אבל מה שאנחנו אומרים לך, אם אתה קונה את זה בפסח, אתה חייב להגיד שאני קונה, אני לא זוכה בזה, אני משלם לרוקח כסף, בכדי שהוא ייתן לי, אבל אני לא זוכה בזה, וזה עוד נשאר הפקר או משהו כזה, שזה לא נכנס בתוך הרשות שלי. שילמת בכדי להביא את זה על הבית שלך, דבר של הפקר, ולתת לילד שלך שצריך, אבל למה אתה צריך לזכות בחומץ? אתה לא זוכה בחומץ. אתה לא... אני לא יודע השנה, אני עוד לא ראיתי את הרשימה, אבל בדרך כלל אין. אין תחליפים לכל הסירופים, בפרט אלה שמגיעים מחוץ לארץ. ברוב הסירופים האלה צריך להיות טעם, ואתה מגיע מקצת אלכוהול, ואתה לא יודע את המקור לזה, אז מתחיל, בסירופים מתחיל בעיות מאוד רציניות. אבל מה, אתה קונה את זה, אתה לא קונה את זה, זה אותו דבר יש כשאתה קונה, לוקח קופסה מהמקולת, אז רגע, מה קורה אם יש, בדקת את הקופסה קודם, לא, אז באמת... היום כבר משתנה, בסדר. אבל בתוך הבנן, אוקיי, זה מה ש... אני רק מסביר את החומרה שהיה,
והטעם של החומרה שהיה, ואיך ש... כן, זה הטעם של החומרה. כן? אוקיי, זה בבת ים. אנחנו עוד גרים... זה כסף. זה שווה כסף. אוקיי. כן, יש ככה וככה. אוקיי, יש רשימה. זה דרך כלל הם בסדר. אוקיי, לא עניתי. בסדר. גם אחד מהאחמרות, אני לא יודע, פה בארץ לא כל כך היו מקפידים על זה, אנחנו היינו מקפידים שאפילו בחוץ לארץ, יכול להיות, בחוץ לארץ, כשאתה קונה אקמול או משהו כזה, אספירין, כן? אז בשביל פסח קנית חדש, לא השתמשת עם מה שהיה לך מקודם. בגלל שכל פעם אתה משתמש בזה, ואתה פותח את זה עם הידיים שלך, כמו שאתה צריך לקלוף פה, קורה שאתה לוקח את את הכדור, נגע ליד שלך, בדקת את היד, הסתכלת, לא הסתכלת, זה לא יהיה נקי, כן? אז כל פעם אנחנו היינו אומרים, מחייבים, כן? מותר לך להשתמש באספירין, אבל שיהיה קופסה חדשה. פה בארץ לא דיברו על זה הרבה, בגלל שבארץ כל קופסה, כל כדור is wrapped, איך אומרים? ארוז בפני עצמו. אבל יש גם כן היום שאתה יכול לקנות 50 אקמולים, בפרט, ושם, שזה לא ארוז, זה כמו שהיה בחוץ לארץ, שם צריכים, שם באמת צריכים גם כן, ההידור גדול מאוד חשוב, כי אתה לא יודע את הידיים שלקחו את הכדורים קודם. אז כן, לקנות כדורים חדשים או קופסאות חדשות. רגע, אוקיי, אבל בסדר. אני לא רוצה להשתמש אם זה אותו בקבוק ואותו יד, אתה לא יודע מה היה ביד קודם. זה נגע במישהו אחר. לכן, יש החמרה כזאת. סתם על הכדור עם ג'ל הזה שאתה, אם אתה מדבר על הדביל או משהו כזה, יכול להיות שהכדור ג'ל, החלק החיצוני שלו, זה... לא, זה עשוי מג'לטין. כן, וג'לטין, נכון שיש פוסקים שמתירים את זה, אבל אנחנו מחמירים בכלל על זה. על כל ג'לטין, יש ג'לטין כשר שזה, אוקיי, בסדר. סתם, דרך אגב. כן, מנסים. כן, אבל יש שלוש דברים תעשייתיים שכולם אוכלים, כן? זה יין, שמן. אוקיי, יש כאלה שיש להם שמלץ, כן? בסדר. מה זה שמלץ? שומן של תרנגולים. אבל זה דבר שזה רק אני יכול, בגלל שאני עובד בשחיטה, אני יכול לקחת בשביל עצמי, אבל ככה זה... אוקיי, דקה, בוא... נו, בוא... יין, בעיקרון, אם יש דבר כזה, שיש יין שמורה, יש כתוב שהרב רשב היה שותה חלב שמורה. יש עניין שקוראים לזה שלא, אבל זה צריך להיות שגם הבקבוק, שהכל היה, כן, צריך שלא יהיה מגע עם מים, אבל בעיקרון לא מכריז, כמעט שאין מישהו שמכריז שזה ככה וככה. בלי... אוקיי, זה הסוגיה הזאת, אם אתם רוצים להיכנס לזה, אז...
חז ושלום, אני יהודי, אסור להגיד שאסור. אבל האדמו"ר הזקן אומר, חי רגעים, יש מחלוקת. כמה חי רגעים, אם יש חי, אם זה חי רגעים, או זה 24 רגעים. 20, אלה שעושים חי רגעים מהשולחן, זה 24 רגעים מהדלישה. מילים אחרות, וזה רק בדיעבד, האדמו"ר הזקן אומר, בפירוש שרק בדיעבד בהפסד מרובה. במילים אחרות, להבל, מי שמוכר לך את המצות, בשבילו זה הפסד מרובה. לך זה לא הפסד מרובה. ובמילא אין בזה שהוא, איך לך תחילה, יש חבר'ה שלא מבינים ועושים כל מיני הידורים, ודבר עיקרי כזה, שחי רגעים מהלישה, הם לא עושים, אז כל ההחמרות האחרים זה לא מגיע, זה מצות בדיעבד. אז אם אתה אומר שאתה מתעסק כל הזמן, אז תגיד, חי מצות עוד מעט, עוד כמה שנים, יהיה חי מצות מהפינר. כן? עוד מעט, כמה שנים יהיה דבר כזה. אז זה דבר שאין לו מקום, וזה, לפי האדמו"ר הזה, כן, זה ממש הפסד מרובה דיקה מצס. עד כדי כך. זה למייס גדול. כן. כן? כאחרי הפינר. וגם יש סיפור חמין, אני לא יודע איך ויש שבועים מדפרדן, אבל יש המצות כמו שעושים באמריקה. עץ, אין פינר. אין ברזל. לא, לא, חוץ מאין ברזל. לא אכפת לי על הברזל. יכול להיות שרב אשכנזי קיבל אישור מהרב על ברזל בנגיע לשולחן, אבל לא קיבל אישור על הפינר. אם אתה תדבר עם איזשהו רוסי שהיה ברוסיה, ותשאל אותו, מה הפירוש מצות מכונה? הוא יגיד לך שתי דברים. אחד, פינר, והשני, שעושים ככה. שתי דברים, זה נקרא מצות מכונה. וזה מה שהרב רשב לחם נגד המצות מכונה, היה שתי פרטים. אף לא היה שום אלקטריק, לא עבד על אלקטריק. פעם היה גם המצות האלה, כל הדברים האלה, יש הרבה פסקי הלכות שהיו מתגלגלים כמו על בייסיקל, איך אומרים? אופניים. היה כמה אנשים עושים את זה. פס ייצור כזה, ויש שאלות אם הגבר יכול עם אשתו נידע, יכול, יש בן אדם באמצע, כל מיני הלכות ש... זה המכונה. כן, זה לא היה חשמל. והמכונה היה פינר, ושהיו עושים את זה דרך שתי וולצים קטנים, יותר מהר ככה. זה מה שנקרא מצות מכונה פעם. הפינר, איך שהפינר נכנס בתוך המצות יד, זה פילי פלאים, וזה הרבה טוענים שזה מכונה, חצי מכונה וזה חצי מכונה. אז המצות האמיתיות, כמו שצריך להיות, כמו שהרב רשב רוצה, אבל לא רוצה להיכנס לזה, כי אם אני אדבר, אנשים כבר קנו את המצות, אז עושים את זה ביד, ויש עוד ידור שלא יהיה שום ברזל. עושים את הלישה ביד. ככה. פשוט, כפשוט, בגשמיס. כן, אז בארץ יש כמה, יש בקוממיוס, יש בירושלים, בבני ברק, ויש בצנז, בנתניה, שעושים כמו שהיו עושים כל הזמן, כמו בניו יורק, אה? בלי פינר. כן, למשל, זה המצות, אני מנסה כל הזמן, כי אם אתה תסתכל מה שהרב רשב טען נגד המצות מכונה, אז הוא אומר שהוא דיבר עם, שהפרשר, איך אומרים, הלחץ של שתי הוולצים שדוחף את העיסה, זה מוליד חום, וזה הבעיה.
ואם יש לך, אנשים בדקו את זה, אם יש לך עם הפינר האלה, זה מוליד חום, בדקו את זה, העיסה לפני שנכנסת תחת הפינר, ואחרי שיוצא, יש הבדל כמה מעלות, 6-7 מעלות, וזה אנחנו מדברים על כל המצא, איך שמתפשט בכל המצא, אבל נקודתי, קשה לה, אי אפשר לבדוק, אבל זה בטוח שעולה מעלות עצומות, כי הלחץ הזה חזק. אוקיי, אנחנו, זה לא ענייננו, זה לא בירושלים, לא ענייננו לדבר על זה. המקל הזה. כן. אוקיי, בחזרה, אז מה אנחנו דיברנו על ההידור? מקום היד, כן. אוקיי. מה? לא, לא. ההבדל הוא עצום. למה עושים עם פינר? אתה יודע למה? כי אז אתה יכול לייצר, אתה עושה את העיסה, זה נעשה כמו מסטיק, זה מאוד קל אם אתה עושה עם הידיים, יש אחר כך הרבה עבודה לגלגל. ההבדל הוא במקום שעושים בידיים, למקום שעושים עם מקל, עם ככה, יכול להיות ש... 1.5 פי 2 הם עושים יותר מהר שם. בגלל ה... זה בטוח שזה מכונה. לא פוסק, לא אומר, כן. בחזרה, מה שדיברתם על 18 דקות מהשולחן, או 18 דקות מהלישה. בהלכה אין דבר כמו 18 דקות מהשולחן. רק מה הם טוענים? אז כל הזמן שיש הלישה, אז יש בזה הרבה התעסקות. אז יש... זה גלגול עוד הפעם התעסקות. וההתעסקות הזה עושה יותר... אוקיי, בסדר. anyway, אם כן, אתה אל תחץ את הידיים ותמשיך את זה כל הזמן, למה צריכים כל 18 דקות מהשולחן? עוד מעט זה יהיה, נכון. שיגידו שכל הזמן מתעסקים, ומילא זה לא מחמיץ כל היום. אבל אנחנו לא לוקחים את זה. בהלוכה אתה לא תראה את זה, בפרט באחרונים, אתה לא תראה שאחד יגיד, כולם יגידו במקום 18 דקות מהשולחן, שיש 16.5, 17 דקות, תנסה להדר, ככה. אבל לא מהשולחן, אני מדבר מהלישה, אין דבר כזה כמו 18 דקות מהשולחן. 18 דקות מהשולחן זה 24 דקות מהלישה, שזה מצות בדיעבד. הלאה. גיין וייטר. אני לא מדבר על אף מקום. אני גם מוכר קווי אוכל מצות של החבורה שלי, שם זה בלי פינר, בלי רק עם היד, עם נייר וזה. לא מדבר. לא מדבר. לא יודע את המקורות שלהם. אני כן יודע דבר אחד. בנגיע לברזל... לסטיינלס סטיל, הוא קיבל אישור. הוא אומר שקיבל אישור מהרבי ביחידס. נירוסטה. שהוא טוען שהרבי אמר לו שהוא לא חמיקאי ולא יודע, יכול להיות שמשהו אחר. אוקיי? אבל הוא לא קיבל אישור על הפינר. ובכפר חב"ד לא כל הפעם היה הפינר. זה ברגע שהחליפו, אז התחילו עם הפינרים. לא. כי ככה. כן, ובזמן שזה בתוך הקישקה, אנחנו כבר זה לא... אם אתה תוציא את זה מהפה ותשאיר את זה על השולחן, זה כן יהיה בעיה, אבל ברגע שאתה אוכל, אנחנו לא מסתכל. כן, שוברים ומכניסים, לא שמים, לא... לא ביחד עם משהו אחר. לא. אוקיי, זה באמת החמרה, תדעו לכם, יש עוד החמרות. אם אתה רוצה לו, כמו הרב רשב, כן, הרב רשב לא היה מתקן את השיניים. לא היה סתימות, וגם... לא היה תותבות. לא תותבות, ולא היה מוציא אותם, והיה... כן, מה אם... יש סיפור, לא סיפור של חב"ד, שפעם הצמח, הרב רשב
נפגש עם ה... עם ה... עם הדברי חיים, עם ה... כן, הצנז. והרבנית של הרב רשב דיבר עם הרבנית שלוש, לנסות לשכנע את הרב רשב ללכת לתקן את השיניים. והם התחילו לדבר על זה, והרב רשב הסביר את ההסברים שלו, למה הוא מחמיר, ההנהר. הדברי חיים אמר לו, נו, מה יוצא? חשש, תחשש, תחשש. או משהו כזה. זה הרב רשב אומר, נחשש, תחשש, תחשש, כאב יותר מהכאב השיניים. כי לא מתקן את השיניים, הוא משאיר את החורים, ולא מוציא את השיניים גם. היום מוציא, whatever it is, ככה. יש לנו בעיה אם אתם רוצים להיכנס לזה. אני יכול להגיד לכם, יש כאלה שמחמירים באמת כל החג לא לשתות מים מאוד רותחים. אבל זה בסדר, זה לא, זה סתם להיכנס לשמיים. למי שיש שיניים תותרות, יש עניין שיהיה לו אחר לפסח? או להכשיר אותם. אוקיי, אני אגיד לכם, כל שנה אבא שלי היה מכשיר אותם. כמו שמכשירים את ה... את ה... הגילים, לא כל התכשיטים, רק הרינגס, נו? הטבעות. לוקחים חוט, תפירה, שמים את זה, מכניסים את זה בזמן שרותח ומוצאים לחצי שנייה. כן. עושה ככה. אבל שנה אחת הוא עשה ככה, ואחר כך הוא רצה להכניס לפה, ופתאום התעכב, וזה לא הלך לו. אז ככה, מה שבשולחן ערוך, מה שאחרינו מדברים, של לעשות את זה עם כובש, כמה מאסלס, או שלוש מאסלס, או לכל הפוחס מאסלס, 24 שעות פעם אחת, מים לא צריך להיות רותחים. יש כאלה שכן רוצים להגיד שיציר, אבל בסדר, מים, וככה להכשיר את זה. זה מה שמנסים לעשות. בדרך כלל, אלה שיש להם שיניים תותבות, לא אוהבים לשנות מאחד לשני, כי כל פעם יש שינוי קטן, וזה לא נכנס טוב בפה. לא יודע. אבל הסבתא של אשתי, הבעלה היה רב, אברהם אליהו פלוטקין, הוא היה רב בחבד, כן, ישב בסיפורים עליו. לה היה שלוש שיניים, אחד חלבי, אחד בשרי ואחד פרווה. ככה, אמרתי שם, ככה, יש. אני לא יודע אם פסח, כן, ככה זה היה לה. אוקיי, אבל בסדר. אנחנו לא יודעים איך נכנסנו לסיפור של השיניים. אז אנחנו, אמרתי לכם שיש אלה שמשהו מאוד חם בפסח לא לשתות. בגלל שהשיניים, יש להם חמץ. מה עשית כל השנה איתם? אכלת חמץ, חם וחריף וכל הדברים האלה. אבל זה החמרה שלא מבקשים מהציבור, שלא יכולים לעמוד בזה. מלך גס. צריכים לצחצח את השיניים, זה נכון. כן? אצלנו אנחנו מהדרים, לא מחמירים. כן. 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 הפוך, מה? שלא לאכול. שיהיה נשן טעם לפגם, נו. לא ראיתי, לא... אנחנו לא... כן. התארים, יש... כולם מדברים על זה, והתארים שמסבירים, וזה הרב רשב. הרב רשב טען, דבר חי לא מפליט ומפליט, לא פולה או פולט.
אם תשימי את האצבע, תשימי את האצבע שלך בתוך סיר, אז זה לא נעשה פתאום עבר מן החי, זה לא נעשה, לא נעשה, כן? כי דבר חי, זה, אנחנו אומרים שזה לא מפליט, זה לא בולע, אבל זה לא מפליט ככה. אז השן, בלי הברזל, בלי הסתימה, זה שן, זה טבעי. הסתימה, פתאום אתה צריך להבין מה היה הסתימה, אם הסתימה יכול להפליט או להבריא, אבל להיות חלבי, בשרי וכל מיני דברים. אז יש בזה הטרם שיש, אז אנחנו אומרים שבדרך כלל מה שאתה שם בפה זה כבר לא יהיה צלדת, כי לצלדת, אבל קורה הרבה פעמים שאתה אוכל דבר גוש, שאתה כן פתאום נשרפת לך את הלשון, כן, או משהו כזה. ויש עוד דברים שהטוענים שזה משהו מיוחד שלא מפליט ומבליע וכל מיני דברים, לפעיל, או שזה בטל הגוף, כל מיני תירוצים, כל התירוצים האלה, זה התירוץ, איך אומרים? יש מקום לאחר, אבל לא צריכים, אוקיי. אבל יש בפסח שהם לא שותים דברים חריפים, אבל לא דברים חמים מאוד.